ניכר, חוטי צוטי גיץ, תיגרת, מציא ודחו אלה, פרידו שני, סור שני פפירוסי גאקשן, זכויכשי, דתאבשי, גן אבר, תיצוטי, תשן השני פפירוסי, דטלפון שחלשי גאק, חוטי צוטי מוי, אל תיגעק את הסורתי. אוי, אסם, נחר על המזיבר. נחס, זה שני בוט לשתלידרה, ג'יש דג'יש. עצור הטיון דאירוס, דשן השני פפירוס, אית הטלפון שיחל שיגר. רפר דבילי חר ג'יחר ג'וג'ו חצ'י מידי חר שני. נחי רפר הונדה גבי כתו, קאי למה זיגה, קאי גוגו נגע, כחל שי, נא למה זי צור הטיבה. צור הטשי נחה בינארי, מת מן דה, קאי למה זיבר, מת, ארגי נעצה. נחי רומה למה זיבר, רק קאי גוגו בער, נחי, דשן ג'יחר עשה, רפר דבילי רוחם. שני דדיס דד המונח את רק שי.